התקדמות בבליץ החקיקה וניצחון ראשון לנתניהו. החוק לביטול האפשרות להתפלגות של 4 חברי כנסת אושר במליאה בקריאה שנייה ושלישית. בנוסף, חוק בן גביר אושר בוועדה המיוחדת לקריאה ראשונה. בדרך להשבעת הממשלה, הערכה, נתניהו צפוי להודיע לנשיא כי עלה בידו רק ביום רביעי. ייתכן שההשבעה תידחה לתחילת ינואר, עד אז בליכוד התמקדו בהשלמת החקיקה. בן ארי נגד בן יהודה. בית המשפט קיבל את בקשת התובעת במשפט נתניהו והוציא צו למניעת הטרדה נגד רמי בן יהודה. כמו כן, חויב פעיל הליכוד להסיר פרסומים נגד בנה של בן ארי. שלום לכם ולכם, אנחנו מתחילים את תא הכתבים והמוסף היומי של יום שני. תכף יהיו כאן חברי הכנסת בועז ביסמוט מהליכוד וטטיאנה מזרסקי מיש עתיד, אל תלכו לשום מקום. ונרחיב גם על המסע ומתן הקואליציוני עם חבר הכנסת לשעבר פרופסור אריה אלדד. אבל לפני הכל, אנחנו רוצים להתעדכן בהתפתחויות האחרונות בכנסת היום. ואומרים שלום לכתב הפוליטי של גלי צהל, יובל סגב. שלום יובל. שלום יוני, ערב טוב, מה נשמע? ערב טוב, אנרגיות גבוהות, כך זה נשמע. ספר לנו קצת, מה היה היום. תראה, אז אנחנו בעצם ממשיכים להתקדם עם בליץ החקיקה, סיימו להכין את החוק של בן גביר, החוק אולי המשמעותי המורכב ביותר בכל האירוע הזה, להכין אותו להצבעה בקריאה ראשונה, זה יקרה מחר, גם זה כמובן יהיה תהליך ארוך, וזה החוק המורכב ביותר בגלל שעדיין יש לא מעט התנגדויות, גם מהייעוץ המשפטי של המשטרה, שעל אף הנוסח החדש שבן גביר הביא היום, שהוא כביכול נוסח מעט מורכב יותר, גם מול הנוסח הזה, הייעוץ המשפטי של המשטרה, אמר, אנחנו לא יודעים איך לעבוד, אנחנו לא יודעים איך לייעץ למפכ"ל במקרה הזה, הניסוחים שם לא ברורים ברמה המשפטית וכו', וכמובן זה מצטרף לעמדות הברורות של הייעוץ המשפטי לממשלה והייעוץ המשפטי לכנסת בנוגע לחוק הזה, ולכן הוא גם החוק המורכב ביותר מבחינת התוכן שלו, וגם מבחינת הזמן שנותר עוד להעביר, הוא כרגע נמצא בשלב המקדים ביותר, חוק שכן סיימו להעביר והפך חגיגית לחוק הראשון שעבר בקריאה שנייה ושלישית בכנסת ה-25, ובאמת, כמו שכתוב למטה, החוק לביטול פיצול הליכוד, ראינו את זה, את החוק הזה של 4 מפוצלים עם מפלגות גדולות נכנס בכנסת האחרונה ויוצא ממש בחקיקה הראשונה של הכנסת הזאת, וגם החוק המשולב של דרעי ושל סמוטריץ', הסמכויות שלהם, האפשרות להיות שר נוסף במשרד, וכמובן שר עם אישום פלילי, גם זה מתקדם, נותר רק קריאה שנייה ושלישית, זה כנראה גם יגיע רק ביום רביעי. טוב, בוא נשים רגע את האצבע על החוק שכן אושר היום, החוק שמונע פיצול של 4 חברי כנסת. הרי זה חוק, מה שנקרא, אולטרה פרסונלי שחוקק בכנסת הקודמת, כדי לרמוז לחברי הכנסת של הליכוד, כי אז דיברו באמת על 4 חברי כנסת, אגב, היום אנחנו רואים אותם כמתנגדים בתוך הליכוד, או יותר נכון אלה שעושים בעיות לנתניהו, בואו אלינו, יבש אצלנו, יש אצלנו מקום, ותגיעו ותיכנסו לקואליציה, וצריך להבין שהדבר הראשון שנתניהו עושה זה לבטל את החוק הזה, להחזיר את החוק הישן שמדבר על שליש סיעה שיכולה להתפצל, כלומר, נתניהו ממש ממש לא בוטח בחבריו למפלגה. תראה, נתניהו באופן כללי, אני לא רוצה להגיד פרנואיד, אבל הנה אמרתי, הוא באופן כללי באדם מאוד מאוד זהיר פוליטית, מאוד, נקרא לזה, לוקח ברצינות כל איום וחשש שמגיע מסביבתו, ראינו את זה גם עם פירוק הממשלה לצורך העניין עם לפיד וליבני, שעד היום הוא אומר שהוא בכלל לא בטוח שמי שאמר לו שמתכננים נגדו הפיכה באמת, צדק, אבל נתניהו הוא כזה שממעט לקחת סיכונים פוליטיים ומעדיף להרוג את הסיכון כשהוא קטן עדיין, וגם במקרה הזה, אני חושב שאף אחד, גם בתוך הליכוד, לא רואה מהלך כזה של פיצול של 4 ח"כים בשלב כל כך מוקדם, בטח לא בשבועות הראשונים, אבל נתניהו רוצה לסגור את הסיפור הזה כשהוא עוד קטן, כשזה עוד בחיתוליו נקרא לזה, אני מאמין, שאם הייתה לו אפשרות, ושמענו גם את השר היוצא אלקין, אני חושב, אומר את זה באחד מדיוני הוועדה בחוק הזה, אומר, אם הייתה לו אפשרות לקחת עכשיו 4 חברי כנסת מיש עתיד, הוא היה מחוקק את החוק הזה בחזרה. נכון. אבל גם שם נראה שזה עדיין קשיח. כן. בהחלט כך. עוד שאלה לגבי העלה בידי שנתניהו אמור לומר לנשיא ביום רביעי. למיטב הבנתי, מתכננים איזשהו תרגיל פרלמנטרי די פשוט בקואליציה הנרקמת. להודיע עלה בידי, אבל ההודעה בכנסת שממנה מתחילים לספור לאחור עוד 7 ימים עד ההשבעה, ההודעה הזאת תינתן רק ביום ראשון, זו התוכנית גם להבנתך? נכון, בעצם הרעיון הוא מין פרוצדורה מתגלגלת, הרי יש לך את השלב שאתה מרים את הטלפון לצורך העניין לנשיא המדינה וליושב ראש הכנסת, אומר להם עלה בידי, הכל שמח ויפה.
אחר כך יושב ראש הכנסת צריך לבוא ולהודיע לכנסת, עושים את זה בהודעה במליאה מול חברי הכנסת, מי שנמצא ומי שלא וכולי. עכשיו הוא יכול בעצם יושב ראש הכנסת להגיד, אני לוקח איזשהו זמן, לצורך העניין נתניהו מודיע שעלה בידו ביום רביעי, בחמישי אני לא רוצה לכנס מליאה כי זה לא יום רגיל של מליאה, ולכן רק בתחילת השבוע הבא אני מודיע לכנסת שעלה בידו של בנימין נתניהו להרכיב ממשלה, בעצם מעכב באמת כמו שאמרת בצורה טכנית את ההליך הטכני גם כן הזה, ולכן זה יכול לתת עוד כמה ימים. אין כאן איזשהו משמעות בפועל, אין כאן איזשהו רווח שיש לנתניהו למעט להרוויח עוד מעט זמן, גם עם הבעיות שיש לו מבית מול הליכוד, זה ממשיך להתעכב, זה ימשיך להיות ממש עד הרגע האחרון חלוקה לתפקידים שם, וגם כמובן החקיקה עצמה, זה בעיקר עוד מאותה דחיינות, עוד לא בטוח שהוא יוכל לעשות את זה, צריכים עוד לעבור כמובן גם עם זה בייעוץ המשפטי של הכנסת, אבל זה לגמרי דבר שנשקל, ועל פניו גם דבר שהוא אפשרי. פנטסטי. יובל סגב, הכתב הפוליטי של גלי צהל, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. ועכשיו בואו נעבור למה שקורה בליכוד, המתיחות לקראת השבעת הממשלה המתקרבת וחלוקת התיקים והתפקידים הולכת וגואה, ובינתיים נתניהו שומר את הקלפים קרוב קרוב לחזה. אומרים שלום לחבר הכנסת בועז ביסמוט מהליכוד, שלום לך ביסמוט. שלום שלום יניר, ערב טוב, אני מתחבר מאוד למילה שלך, פנטסטי. כן, אכן פנטסטיקים, מתקרבים באמת לתאריך, מתקרבים סוף סוף לממשלה. הממשלה היציבה הזו שהבטחנו, ובאמת אפשר להגיד שזה יהיה חג פנטסטי. לא, אתה יודע, אומרים פנטסטי כי זה כבר נראה בלתי יאמן שאכן תקום בממשלה הזאת, ממשלה שהייתה אמורה לקום רגע אחרי השבעת הכנסת, עושים עוד איזשהו, מה שנקרא, שפיל אחרון, אומרים עלה בידי, אבל לא מודיעים בכנסת, כדי שיהיו עוד 4-5 ימים. בונה, מה קורה? זה לא אמורה להיות הממשלה הכי פשוטה להקמה? לא, בדיוק ההפך. זאת אומרת, זה לא אינשין פשוט או לא פשוט. אתה יודע, כשאתה בונה בניין טוב, ואתה רוצה שהקומות תהיינה יציבות, וגם הפנטהאוס יהיה מרהיב, אתה צריך יסודות רציניים, ואנחנו כרגע בונים יסודות רציניים, כי הממשלה הזו הולכת לסעוד הרבה מאוד שנים. אני חושב שכבר שכחנו שאפשר בישראל גם להקים ממשלה, גם שהיא הומוגנית, גם עם שותפים שחולקים את אותה אידיאולוגיה, עם שינויים קלים. וגם כן ממשלה שתעיקה למעלה ליותר מארבע שנים. אז זה לוקח קצת זמן, אבל לאמן לי יניר, זה שווה את זה. אוקיי, נחיה ונראה. אני רוצה לשאול אותך באמת על התחזית הזאת שאנחנו שומעים מחברי הליכוד, ובכלל מכל חברי הקואליציה הנרקמת, על כך שהממשלה תחזיק 4 שנים, מרעיף עוז חבר הכנסת קרי ואומר גם 5 שנים. השאלה אם בסוף, כאשר יצטרך איתמר בן גביר להורות כשר לביטחון לאומי על פעולה כזאת במשטרה, בעיקר באזור יהודה ושומרון, ונתניהו יבין או ירגיש, למשל, באזור הר הבית, שזה יהיה מסוכן מדי, הקלאשים האלה יהיו על בסיס שבועי, אתה לא צופה את זה? לא, אז קודם כל תראה, אתה באמת כאן יושב, באמת, ואתה בן גביר או עוצמה יהודית, דעתי, יהדות התורה, ש"ס, כל אחד מגיע עם הדרישות שלו, כל אחד עם האידיאולוגיה שלו, וגם לליכוד, אתה יודע, יש את העקרונות שלו. הממשלה שתקום יהיה לה קווי יסוד. לליכוד, אתה יודע, ראש הממשלה הוא כמובן מהליכוד, ראש הממשלה הוא כמובן מנהיג את הממשלה הזו. ולכן, אתה יודע, אל תצפה כאן לראות שיהיו לך סוג של אוטונומיות. לא יהיו פה קלטונים בממשלה הקיימת. לכן בואו ונרגיע. לכן אל תצפה לכל שבוע איזה בעיה עם איתמר בן גביר. יותר מזה, גם איתמר בן גביר בוועדות הסביר יפה מאוד את החוק המוצע, חוק שיעלה מחר לקריאה ראשונה כמדומני בכנסת. נכון. בן גביר אמר יפה מאוד. צריך להבין, איתמר בן גביר לא מתערב באופן אישי להתערב בחקירות. יותר מזה, הרי בן גביר עצמו, אתה יודע, תהיה יועצת משפטית או יועץ משפטי לממשלה, יש כמובן, המפכ"ל עצמו יש לו תפקיד ויש לו סייף, המשטרה, פה אנחנו פה ממציאים פה איזה דבר שהוא לגמרי לא קיים. פה לגבי חוק בן גביר שיעלה מחר, צריך להגיד אחת ולתמיד, קודם כל הייתה ועדה, ועדת צדוק, אם דומה לי ב-99, שדיברה היא כבר על הגברת סמכויות לשר לביטחון, בלי במקרה הספציפי הזה, השר לביטחון לאומי. דבר נוסף, אתה לא יכול לבוא עם דרישות, כן, מטעם לשר שלך, אם אתה לא מעניק לו סמכויות. אתה מבין, ולכן העניין הזה הוא כל כך עושה שכל. כן, אבל חבר ביסמוט, אתה יודע, הקו הוא דק, אבל הוא לא כל כך דק. אין בעיה לתת סמכויות ולתת יכולת לשר לשלוט, ואף אחד לא היה לו בעיה עם זה, אבל הסיפור הזה של החקירות, שאתה נגעת בו, אני דווקא הלכתי למקום יותר פוליטי, אבל הסיפור הזה של החקירות, אומרים כל המשנים של היועצת המשפטית שבאו ודיברו בוועדה, גם היועץ המשפטי של הכנסת, אנשים שחרדים לגורלה של, של מדינת ישראל כמדינה דמוקרטית, ועל כל המבנה הדמוקרטי שלה, אומרים, פה יש שבירה משמעותית של כל המבנה הזה,
ולא צריך את זה. גם אם רוצים לקבל סמכויות, לא צריך שהשר יהיה אחראי על משכן של החקירות, וגם על מדיניות החקירות, מכיוון שבכך הוא יכול להשפיע הלכה למעשה בועז ביסמוט, ואתה יודע טוב ממני היסטוריה, שכך הופכים משטרים להפוך למשטרה פוליטית, וזה מסוכן. יניר, אבל אתה טוב ממני, יודע היטב, ככתב מנוסה, כתב פוליטי מנוסה, אתה מכיר היטב את, ה, את, ה, את הנפשות הפועלות, אתה מכיר היטב גם את האיש שעומד, האיש שזכה בבחירות, האיש שיעמוד בראש ממשלת ישראל, ואתה יודע שאנחנו כל כך רחוקים מכל התחזיות האפוקליפטיות האלה. הדמוקרטיה לא רק שהיא לא בסכנה, בדיוק ההפך הוא הנכון. הרי הציבור בחר, בחר בנו. עכשיו, עוד פעם אני חוזר לעניין של השר לביטחון פנים. שר לביטחון פנים, אתה דורש ממנו אחריות, אבל אתה צריך לתת לו סמכויות. וסמכויות, בפועל יוצא, ואם זה חוזר אחרוני, אחורה, אז זה גם כן מחייב אותך לגלות אחריות. לכן הייתי מבקש להרגיע ולהוריד את הלהבות. עכשיו לגבי ההמלצות בוועדה מצד היועצת, המשנה ליועצת המשפטית לממשלה, או השותפים שהיו שם. אני אגיד דבר מאוד מאוד פשוט, אתה יודע, יועץ משפטי לממשלה, הוא אמור לבוא ולהגיד לי מה מותר ומה אסור, הוא שומר סף, ואף אחד פה לא מונע מהם לעשות את זה. אבל, אתה יודע, הם גם כן אמורים לסייע לנו, אתה יודע, הם לא פה הם מנהלים מדיניות ולא מצביעים מדיניות, זה התפקיד שלנו, של נבחר הציבור. למעשה, אני מייצג את הציבור. הציבור נתן לי את קולו, ואני אמור ליישם את המדיניות שהוא רוצה. כשאני מסתכל קצת על ההיסטוריה, אתה תראה, גם בשומר חומות, גם בהפגנות שהיו בתל אביב, בזמנו, אני מתחיל לפני כמה שנים, שהיו מחלוקות או, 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 או אי הסכמות בין מפכ"ל לבין שר לביטחון פנים, ואז עד שהיומה שהיה צריך להכריע, אתה יודע בדיוק את השעות הארוכות האלה של אי-בהירות שהיו. אבל עכשיו לא יצטרכו את זה, חבר הכנסת ביסמוט, כי החוק הזה מאפשר לו רק לשמוע את היועצת המשפטית לממשלה, ולא מחייב אותו. יניר, לא סיימתי. השאלה איך אתה משווק את זה לציבור. עכשיו אם אתה רוצה לשווק את זה כפי שהאופוזיציה עתידית עושה, כאילו זהו זה, קץ הדמוקרטיה, אז כמובן שאתה יכול לשווק את זה ככה, אבל צריך לשווק את המציאות והאמת, היא כל כך רחוקה מזה. להפך, אנחנו באים לתקן, ובאים לשפר, ובאים גם למשול, ולכן עושים את הדברים האלה. אוקיי, טוב, זה המסר אולי לשותפות הקואליציוניות, שימו לב מי הוא ראש הממשלה, לא תוכלו לעשות כל מה שאתם רוצים, או כל מה שאתם חולמים, זה מה שאני מבין מהדברים שלך. עוד דבר אחד, לגבי... לא, זה לא נכון? אתה יכול להבין את מה שאתה רוצה. זה לא נכון? אני אומר לך שוב. אבל לא, זה לא המסקנה, אבל מכל הדברים שדיברנו עד עכשיו... בועז. יניר, אני שומע אותך רע מאוד, אבל אני רוצה להגיד את הדבר כזה. הממשלה הקודמת, לא רק שהיא לא תפגע בדמוקרטיה, להפך, אין דמוקרטית ממנה, כי למעשה היא מבטאת את עצמו לציבור, והכל יעשה, ואמרנו את זה גם בקמפיין, ואנחנו עושים את זה גם היום, הכל יעשה בצורה אחרת. עכשיו אתה מסכים איתי, אני, שיש הרבה מאוד דברים לתקן במדינה שלנו. אנחנו לא באנו לפה סתם כדי להיות, איך אני אגיד, כדי להיות ניצבים. באנו לפה כדי לעבוד, אבל הכל נעשה על פי חוק. ומספיק לעשות, ומספיק להדליק מדורות, בוא, אתה יודע, ערב, עדיף להדליק חנוכיות. יפה. שתי שאלות לי אליך, וננסה בכל זאת לקצר, כי לא נשאר לי הרבה זמן, אבל אני חייב לשאול אותך. אני לא יודע אם יצא לך לראות, אבל פרסום של ליאור קינן בחדשות 13, כך שנתניהו דרש מאנשי לשכתו לעבור פוליגרף לפני כניסתם המחודשת ללשכת ראש הממשלה. זה נראה לך משהו מקובל? אני לא מכיר את הסיפור הזה, לכן קצת קשה לי להגיב לסיפורים שאני לא מכיר. לגיטימי לגמרי. שאלה שנייה, כי ידעתי שאתה דוחק אותי כדי שאני לא אשאל אותך, אבל מה קרה אתמול לצרפת? איך איבדת את זה? איי, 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 אמרנו שעל זה לא מדברים, יניר. אמרנו שעל זה לא מדברים. אין מה לעשות, זה הכי כואב. קודם כל אני מסתכן, כי במשך הדקה הקרובה אני אהיה איש הכי לא פופולרי במדינת ישראל, כי כולם היו ארגנטינה, ואין ספק שמסי זה סיפור אדיר וסיפור נפלא. אבל 16 שנה של עיתונאי בפריז, והכרה אישית עם זידן וכל החבורה, וגם אישה צרפתיה כמובן, גורמת לך לזיקה כלשהי לנבחרת הטריקולור. עם כל הכבוד, אמבפה באמת כוכב, זה F-16 או F-35 או שילוב של השניים. כן, אני הייתי אתמול לטובת צרפת, והפסדתי. במי אתה תולה את האשמה? אולי במאמן הצרפתי? דידיה? לא, אני תולה את האשמה בשותף שלך לגלי צהל, התוכנית הבוקר. הנביא הזה, הנביא הזם הזה מבחינתי, שאמר 3-3 בפדלים, הקרדיט, עם כל הכבוד למסי, הגיבור של היום זה ספי עובדיה. כמה הוא ישמח, כמה הוא ישמח מהברכה הזאת, ומה שנקרא, ישתף אותה בשמחה. חבר הכנסת בועז ביסמוט, תודה רבה לך שדיברת איתנו. תודה רבה. כן, הוא לא ישכח את זה, ספי. טוב, בואו לעבור כעת לצד השני של המתרס הפוליטי ברשותכם, מול המאבק בבליץ החקיקה מהצד של האופוזיציה הנרקמת
רק שתקום כבר הממשלה שלא נצטרך להגיד הנרקמת והעתידית וכן הלאה. אבל בינתיים, זאת הקואליציה וכן הלאה. אומרים שלום לחברת הכנסת טטיאנה מזרסקי מיש עתיד, שלום. ערב טוב, ערב... חג חנוכה שמח. חג חנוכה שמח, תודה רבה שהגעת כאן לאולפנינו. אז שמעת את בועז ביטמות מסביר באותות ובמופתים בדרכו הציורית, כיצד מדובר בעצם בהצעת חוק שתאפשר לחברי הכנסת באופן דמוקרטי, במקרה הזה לשר לביטחון לאומי, להשפיע על המדיניות, כי לשם כך הם יבחרו. אני חושבת שאם זה לא היה קיים עד עכשיו, להרחיב סמכויות של השר, זה שוב לתת סמכויות מנופחות לנבחר פוליטי. זאת הדעה האישית שלי. אבל אומרים, עד עכשיו הדברים נעשו לא כמו שצריך. היה נערך כל מה שקורה בכל מה שקשור לביטחון האישי, הפשיעה החקלאית, הפשיעה בדרום, כל מיני דברים שקורים, ובסופו של דבר אומר בן גביר לשר, ידיו היו כבולות, במקרים מסוימים יכל להשפיע, בהרבה מקרים לא. אני רוצה להיות זה שאכן משפיע ומקיים את מה שהבטחתי. לפני שנה, לראשונה, הפעלנו תוכנית, תוכנית הוליסטית, מאבק בפשיעה, שבראש המאבק הזה עמד סגן שר לביטחון פנים יואב סיגלוביץ', ובנה תוכנית שהיא בעצם שיתוף פעולה של מספר משרדי ממשלה, שזה מאבק משותף גם עם רשות המיסים וגם משרד רישוי ומשרד לביטחון פנים וכוחות ביטחון נוספים, כולם ביחד בנו תוכנית לכמה שנים קדימה כדי ללחם בפשיעה גם בתחום החקלאי וגם בחברה הערבית. ופשוט אם היו נותנים לנו עוד כמה זמן ליישם את התוכנית עד הסוף, אז היינו רואים את התוצאות, פשוט לא הספקנו. זה בעניין של החברה הערבית, אבל לדעת מה, בואי נתקדם הלאה. עכשיו אנחנו רואים שבעצם החקיקה הזאת מתקדמת, היא אושרה בקריאה ראשונה בוועדה, יש לכם... עם תיקונים נוספים שכן הצלחנו להוסיף. זהו, את ואת רצון מהתיקונים שהוכנסו לחוק? תקשיב, אנחנו פונים כל הזמן, מבקשים גם חוות של אנשי ביטחון וגם אנשי מקצוע ויועצים משפטיים ומוסיפים שינויים, וחלק מהדברים השגנו, אבל בכל זאת זה עובר, זה עבר בקריאה ראשונה, זה יעבור בקריאה שנייה ושלישית, אבל אנחנו עדיין מנסים להוסיף שינויים מה שאפשר, כדי שההחלטה של השר תהיה מוגבלת ומפוקחת על ידי מערכת המשפטית. כן. כמו שעכשיו, היום הוצאנו מכתב, מכתב של נשות, חברות הכנסת, חתמנו, נעמה לזימי, קרינה לרר, אני, מירב כהן, יש עוד חברות כנסת שהצטרפו אלינו, חתמנו שאנחנו מבקשות לפחות להגביל, ששר לא יקבע מדיניות, לפחות בחקירות שקשורות באלימות כלפי נשים ואונס. אז אנחנו כל הזמן... כלומר, להכניס את התיקון הזה, הבעיה היא, את יודעת, היכולת לשנות בתיקון בין ראשונה לשנייה או שלישית הוא יותר מוגבל, הוא יותר קשה, ואת רוצה בעצם להכניס סעיף שאם הוא יהיה אחראי על מדיניות החקירות, לא יהיה אחראי על מדיניות החקירות בנושא... בנושא אלימות כלפי נשים, ואני הייתי מוסיפה גם אלימות כלפי קשישים, ועוד, אבל אני חושבת שהשר זה מינוי פוליטי. אם זה היה שר כמו במספר מדינות בעולם, ששר זה דמות מקצועית נטו, לא דמות פוליטית, נבחר פוליטי, אז היינו יכולים לסמוך בעיניים עצומות על בן אדם שהוא עובד נטו מקצועי. אם יש פה אינטרס פוליטי, עבודה בשביל לצבור אלקטורט נוסף לבחירות הבאות ולקחת קרדיט על הדברים, זה כבר גישה אחרת, זו גישה פחות מקצועית ויותר מכוונת במטרות פוליטיות. כן. אגב, לגבי החקיקה הנוספת שקשורה לאריה דרי, אתם יודעים כבר אם אתם תגישו עתירה לבגץ עליה? אנחנו עוד לא סיימנו דיונים, מחר בבוקר אנחנו ממשיכים, מחר בבוקר יש דיון בוועדה מסדרת על נושא חדש, וברבע לתשע אנחנו נמשיך דיון בוועדה המיוחדת בראשותו של שלמה קרעי, ואנחנו ממשיכים דיונים ונראה איך זה יתפתח, אבל אנחנו ממשיכים לטעון שגם זה בעצם איחוד של מיזוג של שני חוקים, גם כשירות השר מבחינת שזה שהוא הורשע בפלילים ונמצא תחת מאסר על תנאי, ובכל זאת כשיר להיות שר בממשלה. והחלק השני של החוק,
המינוי של שר נוסף במשרד ממשלתי, כאילו מזוג של שני החוקים האלה, זה חוקים, אלה חוקים פרסונליים, והם כבר הכירו בעצמם, הם מודים שזה מדובר בחוקים פרסונליים. ואנחנו לא נעזוב את זה, לא נסכים באופן אוטומטי עם כל מה שהם מציעים, למרות שהם רוב ויותר בהצבעות, גם בוועדות וגם במליאה. אבל אם אנחנו נסכים ונשתוק עם כל מה שקורה, אבל אנחנו לא אדישים, אנחנו לא יכולים להסכים עם המדיניות שמובילה הקואליציה העתידית. אוקיי. חברת הכנסת טטיאנה מזרסקי, יש עתיד, תודה רבה שוב שהגעת לאולפנינו וחג שמח. תודה, חג שמח. תודה. טוב, זה הזמן עכשיו לעבור לחברי הפאנל הפוליטי שלנו לערב זה, איתם ננתח קצת את הפעולות או האי פעולות של השבועות הקרובים. אומרים שלום לפרופסור אריה אלדד ממעריב ורדיו 103 FM, ושלום למוסי רז, לשעבר חבר כנסת עד לא מזמן מטעם מרצ, שלום. שלום, ערב טוב. טוב, בוא נתחיל ברשותך, ארי, אני אתחיל עם מוסי. תראה דברים שאומר היום ראש הממשלה לפיד כלפי הקואליציה הנרקמת, הנה. לקואליציה הנכנסת יש סיסמה חדשה, תקפצו לנו. אני לא יודע אם אתם עוקבים אחרי זה. חברי כנסת, שרים לעתיד, כמובן. השופרות בתקשורת, ברשתות. חברת הכנסת גוטליב, חברת הכנסת גוטליב, חברת הכנסת גוטליב, אני מבקש, אנא תאפשרו לראש הממשלה לדבר. כל צעקה מוכיחה את מה שאני אומר. בטוויטר, אשטג, תקפצו לנו, באינסטגרם, תקפצו לנו בסטורי. זה מה שהממשלה החדשה אומרת לאזרחי ישראל. זו הסיסמה שלהם, זו הגישה שלהם. שנקפוץ להם. שנקפוץ להם. מוסי, אתה, אני לא יודע אם אתה זוכר את יאיר לפיד אומר ב-2013 למשה גפני, אנחנו סיימנו לקבל מאדוני הוראות, בגלל זה אתה לא יושב ראש ועדת הכספים. כלומר, הסגנון הזה של קואליציה, אופוזיציה שהופכת להיות קואליציה, הוא לא חדש, ובכל זאת ראש הממשלה מרגיש שהקואליציה הנרכבת מזלזלת במתנגדיה. גם אתה מרגיש כך? אני מרגיש, אנחנו שומעים את זה, הם אומרים את זה כל הזמן, ולכן אנחנו מרגישים כך. הוא ציטט אמירות שנאמרו על ידי, לפחות על ידי חק אחד. כן, החק לא, זה, תקפצו לנו לא נאמר על ידי חק, נאמר על ידי איש נכון, יהדות התורה. נכון, זה לא היה חק, אבל חק אמר משהו אחר לשמאל, כן, נכון. לא סופרים תודה. אתכם, זה היה הציטוט של לא אופיר כץ. כן, אותו דבר. כן, אוקיי. פרופסור אלדד, אכן כך גם אתה מרגיש שהקואליציה הנרקמת קצת שיקורה מכוח? אני חושב שהם היו שיקורי כוח בשבוע הראשון עד שלמדו על ההבדלים בינם לבין עצמם, ועכשיו הם מתקדשים בתוך הקואליציה העתידה לקום, והם קצת יותר מודעים למגבלות הכוח. אבל חוץ מזה שזה ביטוי לא פרלמנטרי, ראש ממשלה שהולך להפגין על גשרים ו... אני לא זוכר תקדים לדבר הזה. אז תקפצו לנו, זה לא ביטוי פרלמנטרי, אבל עד עכשיו הם לא ניסו להעביר חוק שמחייב את האופוזיציה לקפוץ להם. ירצו, יקפצו, לא ירצו, לא יקפצו. חכה, רק התחלנו מה שנקרא, יש כמה נכון, חוקים בכלל. בסדר, נהיה חוק, אנחנו בוודאי נלך לגשרים ונפגין נגדו. אוקיי. בואו נדבר על הנושא באמת החם שקרה היום בכנסת, זה כמובן הצעת החוק של איתמר בן גביר, והמשנים ליועצת המשפטית לממשלה הגיעו לוועדה, והסבירו עד כמה החוק הזה הוא חוק בעייתי מאוד, מכיוון שהוא משנה את סדרי השלטון בישראל. מוסי רז, השאלה היא בסוף, אם אתה יודע, הרבה ליצוק זאב זאב, מביא את המצב הזה שבו בן גביר באמת מנסה לשנות כאן את האופן הפעולה ואופן העבודה של הממשלה מול המשטרה, אבל נראה שזה לא מעורר הרבה מאוד דאגה בקרב חלקים גדולים בציבור, להפך. ראשית, אני לא בטוח שצועקים זאב זאב, גם אני, נראה לי שבא פה איזה זאב אחד לפחות, אולי לא קראנו מספיק זאב זאב, זאב בא. תראה, החקיקה, ברור שכל דבר לכשעצמו לא משנה כל כך דרמטית, אבל כאן... מדובר על חקיקה שבעצם מבקשת שהשר הוא זה שיקבע גם בנושא חקירות, גם בנושא הפגנות. עכשיו, איך מפרשים את זה? שמענו שחק אחד שמפרש את זה, שאולי פחות לתת תשומת לב
הטרדות מיניות, אחרי זה הוא אמר, לא הבנתי נכון, צריך לתת יותר תשומת לב להטרדות מיניות. שמענו חק אחד שאומר, לא לאשר הפגנות מסוימות. הרי זה הפירוש של הדברים האלה. ועוד, והבעיה המרכזית כאן, היא שזה חוק שכולו לא פרסונלי, הרבה יותר גרוע מפרסונלי. כולו נועד לאפשר את המינוי. ומה יקרה אם החוק הזה יושר שבוע, שבועיים לאחר המינוי, לאחר ש... כבודו ילמד מה זה להיות שר, ואולי ירצה תיקונים, אולי אחרים, אולי יותר, אולי פחות. מה הקשר בין זה לבין הממשלה? למה אי אפשר לקיים את הדיון בלוח זמנים אחר, קצר יותר או ארוך יותר, אבל בלוח זמנים אחר? אני חושב שיש כאן בעיה. נכון שהמציע התרכך בשני דברים, אחד שהוא הסכים, תודה רבה להסכמה, שמכתב ש... המפכ"ל יהיה, הוא מפקד המשטרה. טוב, אני חשבתי שמנכ"ל מועצת יש"ע הוא מפקד המשטרה, זה באמת התקדמות גדולה. והדבר השנייה, שהוא הסכים לשמוע את דעתה של היועצת המשפטית בעניין החקירות. אגב, יש כאן סתירה, כי החוק גם קובע שהיועץ המשפטי הוא זה שמחליט בחקירות. אז מה, אז בחוק אחד כתוב שזה יהיה שר לביטחון פנים, בחוק אחר זה יהיה היועץ המשפטי. מה הם הלכו כיפופי ידיים, מלחמת מים, איך הם יקבעו. פרופסור אלדד, אתה, אתה מוטרד גם כמו המשנים ליועץ המשפטי הממשלה על שינוי המבנה השלטוני במדינת ישראל על, על ידי שינוי פקודת המשטרה? אני מוטרד שזה לא יקרה. כלומר, אני הייתי מצפה שלפחות חלק מכל ההתחייבויות של האנשים האלה במערכת הבחירות יתגשם, כי... ממה נפשך, לא, האנשים האלה באמת, גם סמוטריץ' וגם בן גביר, וגם אנשי, גם החרדים, ואפילו מחוגי הליכוד, במערכת הבחירות היו הצהרות לגמרי ברורות מה הם מתכוונים לעשות. ומערכת הבחירות הייתה הזהרה מפורשת מפני בן גביר ודומיו, ועל זה היו הבחירות, גם נתניהו וגם הדמון הגדול בן גביר. עכשיו אני מסכים עם מוסי, שהחוק שבן גביר מנסה להעביר כדי לשנות את סמכויותיו במשרד, הוא חוק פרסונלי. כלומר, אם זה לא היה בן גביר, אם זה היה עומר בר-לב, אף אחד לא היה מהקואליציה הנוכחית, לא היה בטענות לחוק הזה. רגע, אבל לפני שאתה ממשיך, פרופסור אלדד, אני צריך לעצור אותך, מכיוון שחברנו מוסי רז צריך לסיים את הרעיון הזה, אז תודה רבה לך, מוסי רז. תודה. אמרתי מראש שצריך לסיים ב-7:25. אף אחד לא בא בטענות, חלילה וחלילה. לנו אמרו 27, אבל לא נתקטנן פה 2.5 דקות. תודה רבה לך, מוסי. תודה לכם. אני חוזר אליך, חבר הכנסת אלדד. אז אתה אומר, אם זה היה אדם אחר, אז קודם כל קצפם של כאלה ואחרים לא היה יוצא, אבל אדם אחר לא ביקש את החוק הזה, ובסופו של דבר, בן גביר, כשאתה מסתכל על העבר שלו, ועל ההתנהלות שלו ועל האמירות שלו, אתה יודע, בסוף האיש לוקח סמכויות, למשל, אתה יודע, הזכרתי מקודם, הר הבית, כן? זה מקום שראש הממשלה המיועד אמר שזה המקום הכי מסוכן והכי נפיץ במזרח התיכון ואולי בעולם. יש מקום לדאגה, לא? ולכן אמרתי, הלוואי שחלק קטן לפחות מכל ההתחייבויות האלה יצא לפועל. ברור לי שלגבי צבע הנעליים של שומרי הוואקף בהר הבית, יחליט רק נתניהו ולא בן גביר, ולא בן גביר. אין ספק, נתניהו לא ייתן לו לשנות שום דבר במצב עכשיו, אתה מכיר חקיקה, פרופסור אלדד, כשיש התנגשויות כאלה, כי אנחנו יודעים שראש הממשלה הוא זה שקובע מה קורה שם על ההר, אבל עכשיו בן גביר לוקח סמכויות שהיו פעם בידיו של המפכ"ל על פעולות יותר טקטיות, אז זה, בפועל זה ייצור קלאש כל שבוע וחצי. אם בן גביר באמת ילך ראש בראש מול ראש הממשלה וינסה להורות למשטרה לאפשר תפילת יהודים בהר הבית, כפי שהוא הבטיח, אני מניח שנתניהו יעצור אותו. ואני מטיל ספק בשאלה, באפשרות, שבן גביר יפוצץ את הממשלה ויפיל אותה על העניין הזה. הוא, כנראה גם הוא מכיר את מגבלות הכוח. מה שמוסי אמר על חוק פרסונלי היה נכון מאוד לגבי החקיקה של דרעי. ופה באמת מדובר בחוק פרסונלי, אבל גם זה היה מונח על השולחן ערב הבחירות. אנשי ש"ס הצהירו
לא משנה מה יהיה, הוא יהיה שר. מי שלא רוצה, שלא יצביע. זה לא הנחת אקדח, אבל על השולחן, על השולחן של הפרקליטות, על השולחן בית המשפט העליון, כאשר אומרים, אנחנו נעשה הכל כדי שהוא יהיה שר, ואז רומזים גם ביטולי לצבירות, ואולי גם עוד. זה איום, לא? בוודאי. בוודאי, אבל כיוון שאבא שלי היה אומר, אדוני השופט, זה התחיל ככה, הוא החזיר לי מכה. אנחנו פה בשלב, במצב, שאלה שרוצים את פסקת ההתגברות, אומרים, אנחנו באים לתקן את ההפיכה החוקתית שחולל אהרון ברק. ואם זה יצטרך ללכת במסלול של חוק דרעי, אז ילך דרך זה. אני מטיל ספק כן. שבית המשפט העליון ירצה לזרז את חקיקת פסקת ההתגברות על העניין של דרעי. הבנתי. הוא ימתח ביקורת ציבורית, פומבית, אבל הוא לא יפסול את זה. כלומר, הוא גם הוא מבין את, את ראש הסוס שנזרק כן, לכיוונו. כן, נדמה לי שנתניהו מחזיק את פסקת ההתגברות בעיקר כשוט. כן, כן, זה האמת, האמת שפה אני ממש מסכים איתך. פרופסור אריה אלדד, מעריב, 103 FM, תודה רבה לך ששוחחת איתנו הערב. תודה רבה, ערב טוב. ערב טוב. אנחנו מסיימים את הכתבים, אבל אתם לא הולכים כרגיל לשום מקום, כי מיד המוסף היומי מתחיל.